אדם כותב סיפור חייו, את התסריט של כל ימיו, ואז צובע בצבעים שיהיה יותר נעים. איך שמרגיש זה מה שבא, אם זה עצב או שמחה. אדם צועד על שתי רגליו, ועם האור אל מול עיניו, תחזור אליו בסוף הטוב, ואז ידע הוא לאהוב. איך שמרגיש זה מה שבא, אם זה עצב או שמחה. מה שתיתן הוא תקבל, זאת תהיה מתנת האל. גם בשביל המתפתל אל תפחד, אל תיבהל. הרי ממה אתה חושש, שוב גועש ומתרגש. לאן שלא תלך תדע, האל איתך. מה שתיתן הוא תקבל, זאת תהיה מתנת האל. גם בשביל המתפתל אל תפחד, אל תיבהל. וממה אתה חושש, שוב גועש ומתרגש. לאן שלא תלך תדע, האל איתך. אדם רושם לו את שיריו, בדם ליבו את כיסופיו, ובזדותיו הוא מתהלך, את הכאב כך משכך. איך שמרגיש זה מה שבא, אם זה עצב או שמחה. אדם זוכר סיפור חייו, את אוהביו וחבריו, ובדרך לא סלולה לתוך ליבו נושא תפילה. איך שמרגיש זה מה שבא, אם זה עצב או שמחה. מה שתיתן הוא תקבל, זאת תהיה מתנת האל. גם בשביל המתפתל אל תפחד, אל תיבהל. הרי ממה אתה חושש, שוב גועש ומתרגש. לאן שלא תלך תדע, האל איתך. מה שתיתן הוא תקבל, זאת תהיה מתנת האל. גם בשביל המתפתל אל תפחד, אל תיבהל. הרי ממה אתה חושש, שוב גועש ומתרגש. לאן שלא תלך תדע, האל איתך. האל איתך.